אריאל! יאללה לבר מצווה! יאללה לבר מצווה! יאללה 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 שיבי זכר מתי אתה בר מצווה? בחמש. עוד כמה זמן? עוד חמש דקות, שבע דקות. אוקיי, הוא מגיע לבית כנסת, פניה בר מצווה, עוד שנייה. אלה, דלה. ברוך אדוני המבורך לעולם ועולם. יופי חיה. תפצו מהפרנד. איפה אריאל? מה עושים? בואי אלה. לא יכולתם להגיד לי? אני לא רואה. אוו נגעתי בקרקעית, וופה! אתה מוטב? פעם, לא יצא טוב! יפה מאוד, זהו.